טוב, זה בית שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו לקנייה. אני מאוד אהבתי את הבית, קומה אחת, 4 חדרים ו3 free park garage, 1, 2, 3. אז זאת היא הכניסה. הבית הולך להיות שורצל, אז הוא במצב של להיכנס פנימה ולגור. הנה הכניסה. Alright, let me get your legal name is going to be on the offer. Okay, he's the one that got the... זה ה-living room. Okay. So it's here, living room. DVR. פרקט. L-E-V. זה הכניסה לבית. בית מאוד נוצרי, אבל אני מאוד אהבתי את הפלור פלן שלו. זה החדר אורחים. Okay. זה המאסטר בדרום. לא כזה גדול. זה האמבטיה, שיותר גדולה מהחדר. זה אני מאוד אהבתי את הרצפה. שידה לא, שידה לה. יש פרקט. On a short sale, it's what we call an as-is contract. So that means that the seller, not that anything is wrong with the house, but they're not obligated to fix anything. Now you still have, זה מטבח. right to get into that. קבלו איזה מטבח לפנים. פשוט, מגניב. אני מאוד אוהב. ריצוף יפה. לא, פרצי הפרטים האלה. קיור, איילנד. וזה הליבינג רום. פרקט. קיור מלא תמונות. פינת אוכל קטנה. פה זו הגינה, עוד מעט נצא נראה אותה. פה יש חדר קטן, חדר סטנדרטי, השירותים שלו. בחוץ, זה הגדר, זה הרחוב, זה הרשת ברחשים שלכולם יש, דשא, שכנים, רצפה משולבת שמאוד יקרה, בריכה, עוד שכנים, ואזור מקורה לישיבה בחוץ, ברביקיו, או סתם משתעשע. נחזור פנימה. עוד חדר, חדר מספר 3, שירותים, חדר מספר 4, הדלת. והגראז' מבפנים. טוב. יש פה דלת כפולה, עוד אחת, free gas garage. זהו, מקווה שנהנתם, ויכול להיות שזה יהיה הבית שלנו.